טוב, צהריים טובים לכולם. אני בראש ובראשונה רוצה להודות לחברת BI. למרות שזה בסופו של דבר פגישה מסחרית, היא לא ממוסחרת. אנחנו קיבלנו, אני מודה פה בשם האיגוד הקרדיולוגי, בשם החוג הטיפול נמרץ, לחסות שניתנה לישיבה הזאת, אבל אני רוצה להיות מאוד ברור שכל האנשים שמציגים ומשתתפים פה, אתם בהמשך נעשה פאנל, עושים את הדברים מרצון עצמי, על דעת עצמם, ללא תמורה כספית, כך שבאמת אני מקווה שכל התכנים שיובאו פה וכל הדיונים שיהיו פה הם לחלוטין חפים מכל הטיה ככל שאפשר. בחצי שעה או לפני שאני אכנס להרצאה האישית שלי, יש למעשה, לפגישה הזאת יש שלושה חלקים. אני בהתחלה אתן הרצאה שאתם רואים את הכותרת שלה. אני אקח אתכם לאיזשהו, אנסה לקחת אתכם לאיזשהו מסע שבעיניי הוא מעניין ומרתק, שעוסק בפוסט-מרקטינג של תרופה. בהמשך, אהרון לובצקי ייתן הרצאה שאני חושב שהוא באמת עוסק בדבר החם ביותר אולי שיש היום בתחום, שזה הנושא של טיפול בחולה המדמם, או חולה שצריך לסתור את האפקט, ואיפה אנחנו עומדים, הרצאת עדכון חמה ביותר לגבי איפה אנחנו עומדים מבחינת היכולת לסתור את הנועקים השונים. ונקנח לפני הכינוח האמיתי עם פאנל שלשמו ביקשנו גם את עידית ודורון להצטרף, ונדון אולי, מקווה שנדון במספר שאלות שמחשביות ומעניינות. אבל כפי שאמרתי לכם, או כמו שאני לא יודע אם הבטחתי או הפחדתי, אני אנצל את ה-30 דקות הבאות לקחת אתכם לאיזשהו מסע שהכותרת שלו היא From Relay to Relife, וכשמו כן הוא. ולמרות שכולכם מכירים על בוריו את מחקר הרילאי, אני משוכנע בזה, אי אפשר לעשות את המסע הזה בלי לעשות מספר, לעסוק במספר שקופיות במה היה הרילאי. אז כפי שאמרתי עוד פעם, אני, עם נימה של התנצלות, הרילאי הייתה מחקר, כפי שאתם יודעים, גדול מאוד, כלל מעל 18,000 חולים, והוא היה באמת נקודת ציון, כי הוא היה הראשון מבין הנועקים שפורצים לחיינו בשנת 2009 במחקר בניו אינגלנד. מה עשו בה? רילאי, אמרנו, 12 חולים עם non-valvular atrial fibrillation, שעברו רנדומיזציה לשלוש זרועות. אחד זה הזרוע הקונבנציונלית, זה קומדין, מקוון ל-INR של 2-3. רמת ההצלחה פה הייתה יותר משהו בכל אחד, ה-TTR היה פה יותר גבוה מכל אחד מהמחקרי נועק האחרים, ושתי זרועות שבהם הרנדומיזציה להם הייתה עיוורת, ל-150 ו-110 מיליגרם של דביגטרן. אנחנו עוסקים פה למעשה, ואני אחזור על זה בהמשך, לפחות פעמיים, עוסקים באחד הדברים שמייחדים את העבודה הזאת, שממבט ראשון אולי אומרים זה בזבוז או חיסרון, אבל יש פה יתרון גדול. זהו למעשה המחקר היחידי שבו אנחנו מקבלים את שני המינונים שבהם אנחנו משתמשים. הרי לכל אחד מהנועקים יש שני מינונים שאנחנו משתמשים. אלא שבנועקים האחרים אנחנו מבססים את זה על ידע פרמקוקינטי ופרמקודינמי, ובאף אחד מהמחקרים האחרים, הזרוע של המינון הנמוך לא נבדקה בצורה של סטנד-אלון, רנדומלית מול קומדין, כאן זה נעשה. ומה היו התוצאות? מוכרות לכולם. בקרב החולים שקיבלו 150 מיליגרם, הפחתה משמעותית ומהותית, הן בפריימרי אנדפוינט של סטרוק ואמבוליזם, ולראשונה ובצורה בלעדית, ירידה גם באותו מרכיב, אולי יותר חשוב בתוך האנדפוינט הזה, שזה איסקמיק סטרוק. כתוצאה מכך, ירידה של וסקולר מורטליטי, שוב ירידה משמעותית סטטיסטית. מה לגבי המינון של 110 מיליגרם? אז כפי שאתם יכולים לראות פה, המינון של 110 מיליגרם לא היה יותר טוב מבחינת האפקטיביות של המקומדין, אבל הוא גם לא היה פחות טוב. אבל לעומת זאת, הרבה פחות משמעותית, מהותית, פחות major bleedings. ובסופו של דבר, שני המינונים גם יחד, הפחתה, הייתי אומר, לא מתבייש להגיד, דרמטית בשיעור של כ-70%, אולי בדימום שמפחיד את כולנו יותר מכל, שזה הדימומים התוך-מוחיים, תוך-צרברליים, בכלל זה hemorrhagic stroke. אם נסכם את התוצאות של הדביגטרן כך שהבאתי פה על קצה המזלג בשביל להתחיל את המסע הזה, אז מה שראינו בצורה מובהקת זה שב-150 מיליגרם אנחנו מפחיתים בצורה מאוד אפקטיבית את הסיכוי לסטרוק איסקמי וסיסטמיק אמבוליזיישן ללא תשלום של מחיר דימומי, ואפילו הפחתה כפי שראה אתכם במחור של הדימום התוך גולגלתי, ולעומת זאת יש את המינון של 110 שנבדק כסטנד אלון מול קומדין, שיראה הגברה במידת הבטיחות. בעקבות התוצאות האלה, למעשה מתפרסם
אמנם זה לא גיידלנס, אבל מתפרסם הלייבלינג האירופאי, שהוא גם הישראלי, אני הוספתי פה, השתלתי לתוך את השרופית, אחרי שבדקנו לקראת ההרצאה הזאת, גם הישראלי, למעשה אנחנו יושבים לחלוטין על הלייבלינג האירופאי, וטוב שכך, למעשה הלייבלינג הזה מאשר את שני המינונים לשימוש. אבל איך אנחנו עושים את זה? אז מאחר פה לא מדובר בטוטו כדורגל או זריקת מטבע, מפורסמים במקביל, הן על ידי החברה והן באירופיין הר ג'ונל, איזשהו לייבלינג שמסביר לנו מי מהחולים שאנחנו צריכים לבחור את המינון הזה ואת המינון האחר. זה לוקח אותי קדימה במסע שלנו, ובשנת 2004 מתפרסמת עבודה שאותי אישית הלהיבה מאוד, עבודה של גרג אוליפ, אחד האנשים המובילים ביותר בתחום בכלל של קרישה, פלייטלטס, אינטרפאזה עם קרדיו-וסקולר מדיסין, והוא מפרסם בטרומבוזיס המוסזיס מחקר שבעיניי הוא מעניין מאוד. מה שהוא אומר זה דבר כזה. למרות היתרון של העבודה שיש פה שתי זרועות במינונים שונים, שהם שתיהם זרועות גדולות, סטנדלון מול קומדין, שמאפשר לנו באמת לדעת מה עושה 150 ומה עושה 110, הוא אומר, בסופו של דבר שעומדים בפני חולה, אנחנו צריכים לקחת את הלייבלינג של התרופה ולטפל בחולה. בהתאם לזה הוא חוזר בצורה רטרוספקטיבית ל-Relay Database, והוא אומר ככה, בוא ניקח מתוך החולים שרנדומלית קיבלו 150 מיליגרם, את אותם חולים שלפי הלייבלינג צריכים לקבל את ה-150 מיליגרם. אותם 70% מהחולים שהיו צעירים מ-80, עם הסבלד של פחות מ-3 ולא לוקחים ורפמיל. בהמשך בואו נעבור לזרוע של 110 ונעשה את אותו דבר. ניקח מול העיניים את הלייבלינג האירופאי סלש ישראלי, וניקח את אותם חולים מתוך ה-110, שאומנם הם רנדומלית בצורה עיוורת עברו רנדומיזציה לזרוע הזאת, אבל בואו ניקח את אותם 30% מהחולים, שהם גם מבוגרים מ-80, גם ו-או יש להם הסבלד מעל 3, ו-או מטופלים בוורפמיל, ולכן אמורים לקבל ב-110 מיליגרם טיפול, ולוקחים את שתי התתי זרועות האלו, מחברים אותם ביחד לזרוע אחת, שהיא למעשה חולים שמטופלים בדאבי גטרה, נולדה אומנם מתוך זרועות רנדומליות, לא אומנם, נולדה מתוך זרוע רנדומלית, אבל למעשה קבוצה אחת של חולים שהיא מטופלת בדאבי גטרן, למעשה לפי הלייבלינג שבו, לפיו אנחנו צריכים לטפל, ונשווה אותה לוורפרין, לאותם חולים שרנדומלית עברו אסיימנט לזרוע של וורפרין, ומחר וזה קצת מבלבל הדבר הזה, אז אמרתי, אני אכניס עוד שקופית שבצורה קצת עם פירוטכניקה אחרת, תסביר את אותו דבר, כלומר, אנחנו יוצרים פה זו אחת, שהיא כוללת את החולים מ-110, מתוך ה-110 שלפי הלייבלינג באמת צריכים לקבל 110, שזה 30% מפה, כ-1,000 ומשהו חולים מפה, ועוד מספר אלפים של חולים, 4,000 ומשהו חולים, שבאו מתוך ה-150, כי הם היו צריכים לקבל 150 לפי הלייבלינג, ונשווה אותם לזרוע שטיפלה קומדין. ובואו תראו את התוצאות. א', יצא להם טוב. א', מחר זה היה 70 ו-30 by chance, יצא להם קבוצה של 6,000 מול ה-6,000 של וואופרים, כבר יפה, אבל אל תתפתו לחשוב, אבל אני לא מפתה אתכם לחשוב שזה מחקר רנדומלי, אבל בואו תראו, יצא להם באמת טוב, כיוון שמעשה כל הבייסליין קרקטריסטיק, ועל החשובים בהם והחשובים פחות, אני לא אטיש אתכם, יצא לא דומה, זהה, רק תסתכלו רק על הצ'אט סקור, א', את הפיזור בין הצ'אט סקור השונים, וב', את הזהות של הצ'אט סקור בשתי הזרועות האלה, כמו גם גורמי סיכון, prior coronary disease, prior cardiovascular disease. ומה היו התוצאות? דבר ראשון, כאשר אנחנו משווים חולים שמטופלים בדאבי גטרן, על פי הלייבלינג של התרופה, שלפיו אנחנו צריכים לפעול, כפי שאמרתי גם בישראל, אנחנו רואים מול קומדין, ירידה של 25%, כמובן משמעותית סטטיסטי, בפריימרי אינפוינט של כל המחקרים, סטרוק וסיסטוליק אמבוליזיישן. רואים ירידה של איסקמיק סטרוק, שפה לא מגיעה למשמעות סטטיסטית, ורואים ירידה בווסקולר מורטליטי. פה אתם יכולים לראות את הדברים בצורה גרפית, אני לא אלאה אתכם שוב, ירידה משמעותית מאוד של 25% בפריימרי אנדפוינט של רוב המחקרים בתחום, לצד ירידה משמעותית במורטליטי וירידה בווסקולר מורטליטי. אבל מה לגבי בטיחות? אוקיי, אז אנחנו משיגים פה אפקטיביות כאשר אנחנו נותנים למי שצריך 150 ולמי שצריך 110. אבל מה המחיר שאנחנו משלמים? הרי אנחנו כל כך מורגלים מכל המחקרים של האנטי-פלייטלט ומחקרים של נוגדי קרישה אחרים, אנחנו רגילים לחשוב במובן של מה אנחנו מרוויחים ומה אנחנו מפסידים. רק אתמול בלנצ'ון אחר דנו פה דם זב מאיתנו, מה יותר חשוב? שאנחנו נותנים דואל אנטי-פלייטלט תרפי, דורון ואני שם השתתפנו בפאנל, נותנים דואל אנטי-פלייטלט תרפי ל-50 שנה קדימה, אנחנו מורידים אירועים איסקמיים, מעלים דימומים, מה יותר חשוב?
אז בואו נראה מה המחיר שאנחנו צריכים לשלם פה. אז זה שלא, רבותיי, כי אנחנו לא צריכים לשלם מינון, לא צריכים לשלם מחיר. כאשר אנחנו מטפלים בדאבי גטרן לפי הלייבלינג שלו, ומשלבים 150 ו-110 לפי מה שצריך לשלב, אז מה שאנחנו רואים זה, לא רק שאין עלייה במייג'ור בלידינג, יש אפילו ירידה של 15% במייג'ור בלידינג, ויותר מכך, יש ירידה משמעותית בשני הסוגי דימום שאנחנו הכי מפחדים מהם. מצד אחד, ה-life threatening bleeding, אותם דימומים שגורמים למורטליטי, ושוב הדימומים התוך קרניאליים. וכתוצאה מכך, מאחר ואנחנו מגדילים את האפקטיביות על ידי שימוש בדאבי גטרן בצורה כזאת, מגדילים את האפקטיביות מחד, מפחיתים את הדימומים מאידך בהשוואה לקומדין, לא יפלא אם ככה שבסופו של דבר, כאשר מטפלים בדאבי גטרן, שוב אני חוזר כמו מנטרה, לפי הלייבלינג הישראלי-אירופאי, אנחנו למעשה משיגים הפחתה מהותית קלינית, משמעותית סטטיסטית בתמותה. כלומר, אם נסכם את הפרק הזה של איפשהו המסע הזה שאני מתחיל לקחת אתכם מהרילאי לתוך אנליזות נוספות ובתוך סופו של דבר מתקרבים לרילאי, לאיך שאנחנו מטפלים בחולים באמת, אז למעשה אנחנו רואים שיש פה תכשיר שהוא א', more effective, אפקטיבי יותר, עם הורדה של 25% בסטרוק או systemic embolization. יש לנו גם תכשיר שבאותו זמן הוא גם בטוח יותר, כי בהשוואה לקומדין, עם TTR דרך אגב מהגבוהים שהושגו אי פעם או הושגו אי פעם במחקר, אנחנו רואים ירידה של ה-major bleeding, ובסופו של דבר, מבחן התוצאה האמיתית, אנחנו משיגים mortality benefit. עכשיו נשאלת השאלה, אוקיי, התוצאות פנטסטיות. האם אנחנו את התוצאות האלו יכולים להאריך? האם אנחנו, הרי שאנחנו נותנים לחולי דאבי גטרן או כל נועק אחר, אנחנו למעשה פה חותמים חתימה לחיים? אז התשובה היא שוב כן. ומי שמלמד אותנו שהתשובה היא כן, זה מחקר שמתפרסם ב-2013, Reliable שמו, שהוא למעשה לא אחר מאשר extension של ה-Relay. באיזה מובן? לקחו, מי שהיה למעשה eligible למחקר הזה, היה אותם חולים בשתי הזרועות של ה-Relay, שהגיעו כשהם עדיין מטופלים בתרופה ב-Relay, בצורה עיוורת, מבחינת איזה מינון, לתום תקופת המעקב, ה-Relay עקב אחרי החולים 4.3 שנים. ומתוך החולים האלה, מאחר ולא כל המרכזים ולא כל הארצות השתתפו באקסטנשן הזה, לוקחים 2,000 חולים ועוקבים אחרי מעבר ל-4.3 שנים שהיה אותה תקופת המעקב בארילאי, מעריכים את האקסטנשן, עושים אקסטנשן של 2.5 נוספות למעקב שלא היה כדוגמתו, והוא גם בולט בכל התחום הקרדיו-וסקולרי של 7.5 שנים. ומה אנחנו רואים? אמנם לא רנדומלי, אבל מה שאנחנו יכולים לראות פה, שבהמשך לתקופת ה-Relay study, למעשה מצד אחד, על צד האפקטיביות, האפקטיביות במניעה של ischemic event, של stroke ischemia או systemic embolization, ממשיך להיות נמוך, 1.3-1.5% לשנה, כלומר אין פה איזושהי פריצה, ואנחנו נגיד שזה מאבד האפקטיביות שלו, אבל מה שאישית אותי יותר, מעניין ומרשים בתרופה אנטי-קואגולנטית שאנחנו צריכים למעשה, once אנחנו מתחילים אותה, זה שוב, כמו שאמרתי, חתימה לחיים, אנחנו רואים שגם הסייפטי נשמר, ותראו איך שאומנם זה עולה, כמובן השנים נוקפות, אבל פר שנת טיפול, אתם יכולים לראות את השיעור המאוד מאוד מאוד נמוך של דימומים תוך מוחיים, בשני המינונים למעשה של דאבי גטרן. ודבר נוסף, כפי שאנחנו מכירים תרופות אחרות, למעשה גם לא מופיע no new safety signal, אז תמיד החשש שאתה מטפל עוד ועוד שנות חולה, אתה מתחיל לגלות תופעות לוואי שלא היו מוכרות לך מהמחקר המוקדם הקצר יותר. צריך לציין למעשה, אם אנחנו בכל זאת רוצים לשים את הדברים בפרספקטיב האמיתי, שלמעשה אנחנו, זה לא רק פה תקופה מעקב ממושכת של 7.5 שנים, אלא למעשה זה הוא הנועק היחידי מבחינת המשך המעקב, שיש לו מעקב ארוך ובוודאי כל כך ארוך. וכאן אני מגיע לשאלה השלישית שאני רוצה לשאול ולענות. אוקיי, אז ראינו את היתרונות הבולטים, אין על הצד של אפקטיביות, ואין על הצד של סייפטי של דאבי גטרן מול קומדין עם TTR יחסית גבוה, תועלות שהן long term, ואני אשאל את השאלה האמיתית, האם אנחנו יכולים לעשות extension, האם אנחנו יכולים לתרגם את היתרונות האלה גם ל-real life, כי אנחנו יודעים ש-real life הוא הרבה פעמים שונה ממחקרים. והתשובה היא, שוב, אני חושב להגיד, yes we can, כי זה מעורר אסוציאציות לא כל כך נעימות היום בישראל, אבל yes we can.
ומי שמראה לנו ש-Yes We Can הוא למעשה סדרה, לא מחקר אחד, אלא סדרה של עבודות, של registries למעשה, שעוסקות ב-Real Life, שמשווה דאביגטרן לקומדין ב-Real Life. אין ספק שהעבודה הבולטת, הגדולה והמשמעותית ביותר, היא עבודה של ה-FDA, שמתבססת על הדאטה, על המסד נתונים של המדיקר, שכוללת, רבותיי, לא פחות מ-134,000 חולים. אנחנו רגילים לחשוב במונחים, אני אחזיר לכם לעידן הטרומבוליטי, 40 בגוס, גסטו היה 40,000 חולים. ואנחנו שנים רבות מחליטים החלטות קליניות על מחקרים של 5,000, 13, 18,000 חולים. 134,000 חולי מדיקר, כמובן, מאחר וזה מדיקר, כל החולים הם בני 65, אבל בהחלט לא חיסרון, כי אנחנו יודעים איפה אנחנו פוגשים טאטריאל פיברילשן, אנחנו יודעים שזו מחלה בעיקר של אנשים מבוגרים, מה שמוביל אותנו ללא פחות מ-37,000 שנות חולי מעקב. כל החולים שנכללו ברג'סטרי הזה או במחקר הזה, היו, א', צריך להגיד, new user של דאביגטרן ובוארפרין, וקיים דיון שלם למה להכניס דווקא את החולים האלה, בגלל הטיות מסוימות שעלולות להיות אם אנחנו מכניסים חולים שהם כבר על קומדין, וכל החולים היו חולים שהוגדרו כ-recently diagnosed atrial fibrillation. המחקר מתחיל בשנת 2010 ומסתיים ב-2012, ושוב יצא להם טוב, כי למרות שלא מדובר במחקר רנדומלי, תראו ש... את הדמיון בבייסליין קרקטריסטיק בין החולים שטופלו בדאביגטרן לפי החלטת הרופא, לפי החולים שטופלו בוורפרין. אחד לאחד. פשוט מדהים איך ברג'סטר יוצא להם כל כך יפה. ומה היו התוצאות? אז אלו התוצאות, מרשימות למדי. בואו נסתכל עליהם רגע כסטנדלון תוצאות, על התוצאות עצמם, ומה שאנחנו רואים פה, ירידה משמעותית באיסקמיק סטרוק. 20% ירידה משמעותי סטטיסטי. ירידה בדימום תוך מוחי ב-70, כמעט 70%. ללא עלייה ב-major bleeding, ללא עלייה ב-acute MI, הרי ממחקרים רנדומליים היה איזשהו סיגנל שהפחיד את כולנו, לפחות אותי, של איזושהי עלייה במיוקרד הלימפאב, שאנחנו רואים שב-real life, אנחנו לא רואים, לא רוצה להגיד שזה ירידה, אבל גם אנחנו לא רואים עלייה במיוקרדיאל אינפרקשן, ובסופו של דבר, מבחן התוצאה האמיתי, גם ב-real life, לא ב-real-life, ב-real-life, מה שאנחנו רואים, ירידה של 14% משמעותית סטטיסטית. אלו התוצאות. אבל בואו תראו בשקף הזה, השקף הזה הוא נורא מרשים ונורא מעניין מבחינה ויזואלית. אני לא אקח אתכם עוד פעם ואחזור עצמי ואראה לכם את הירידה פה ואת הירידה שם וירידה במורטליטי, אבל בואו תסתכלו, מה ששמנו פה בשקף הזה למעלה זה תוצאות המדיקר, ולמטה את תוצאות הרילאי, ומה שאתם יכולים לראות באפור זה חולים שטופלו בקומדין, בכחול חולים שטופלו בפרדקסה. ובואו תראו מה שאנחנו רואים. למעשה תמונת ראי, אם הייתי שם פה ראי לא יכולתי לעשות משהו יותר יפה. זאת אומרת, אותן תוצאות שאנחנו מראים ברילאי במחקר פרוספקטיבי רנדומלי, של ירידה באיסקמיק סטרוק וירידה בסיסטמיק אמבוליזיישן וירידה בקומביין אנדפוינט שלהם, בסופו של דבר ירידה משמעותית במורטליטי וירידה וללא עלייה במייג'ור בלידינג, אנחנו יכולים לראות אחד לאחד שקורה גם ברילייף, ושימו לב, זה ב-134,000 חולים, פה כל ההטיות מבטלות אחת לשנייה. בכל זאת אני רוצה רק למקום אחד להפנות אתכם, שכפי שאתם יכולים לראות פה, גם כפי שציינתי מקודם, MI, בניגוד לנטיות, הסיגנלס שהיו במחקרים פרוספקטיבי, יוצא פה לא משמעותי. יהיה מחקר גדול כאשר יהיה, זה רק מחקר אחד, זה רק קבוצה אחת של חולים, זה רק מאפיינים של חולים, אבל ב-2004 לשמחתנו מפורסמים עוד 3 עבודות שהן למעשה real life registries. מפאת קוצר הזמן לעמוד ב-30 דקות, אני אדלג על הפרטים, אבל מה שאני עוד אגיד, שבמקביל ב-2014, בעיתונים גם כן, לא, אומנם לא בניו אינגלנד, אבל בעיתונים לא הרבה פחות יותר טובים, מפורסמים שני רג'יסטריס נוספים, אחד של ה-US Health Insurance, זה איזושהי רשת רפואה אחרת בארצות הברית, בדומה למדיקר, ומחקר נוסף של רק 25,000 חולים, US Department, Defense Office, שתי המחקרים האלו גם כן, שניהם הם newly diagnosed, נאיב, פיישן שטופלו או בדאביגטרן או קומדין, וסך הכל התוצאות אותו דבר. אני כן אנסה להיכנס ב2.5 פרטים לרג'סטרי נוסף, רג'סטרי אירופאי, דני, שמחזיק 20,000 חולים משלוש סיבות.
א', זה תמיד טוב לראות שזה לא רק אמריקה, הרבה פעמים אנחנו רואים הבדלים אזוריים, אז יש לנו גם סקר גדול אירופאי, אבל הסקר הזה שהתנהל מ-2011 עד אמצע 2013, למעשה מצביע על שני דברים מעניינים. פעם אחת הוא מראה שלמעשה, והיה לנו למעשה גם סיגנלים לזה מהעבודות הקודמות שראיתי לכם, שלמעשה ב-real life שני המינונים, לא רק ה-110, יותר בטוחים, כלומר מורידים major bleeding, ואיזשהו כך שזה מסיר דאגה אחת מליבנו, לפחות למי שמאמין במחקרי ענק מה-real life. ודבר נוסף שמצאו בעבודה הדנית, שוב, לחזק את הממצאים של המדיקר, של ה-FDA study, אולי קצת בשונה מכל מיני אינפורמציות שהיו לנו, צמחו או בצבצו מתוך מחקרים פרוספקטיביים, זה הנושא של מה שאותי, ואני מאמין גם אתכם כקרדיולוגים, קצת יטריד, ללא עלייה, אפילו איזשהו, אני אכתה מבחינה סטטיסטית, אגיד אפילו איזשהו נפילה מהצד השמאלי של קו השוויון. ניתן לסכם שאם התחלנו את המסע במחקר well randomized prospective study, עברנו לאיזשהו סינתזה שמקרבת אותנו לאיך אנחנו משתמשים בתרופה, בעבודה של ליפ, כשמזגנו את שתי הזרועות, המשכנו להערכה של המחקר וכינחנו כאן למעשה במחקרי ענק real life שמראים לנו למעשה, או מאשרים למעשה, אין את האפקטיביות של דאביגטרן בהשוואה, אפקטיביות יתר של דאביגטרן בהשוואה לקומדין, בהפכה של אירועים איסקמי בכלל ואיסקמיק סטרוק בפרט, והן אנחנו מאשרים פה במחקרי ענק של real life שהדברים לא בא קומפרומייזינג על חשבון הבטיחות של התרופה, והאמת היא שאפילו בהרבה מעבודות ה-real life ראינו איזשהו יתרון מבחינת ה-major bleeding, כמו שראיתי לכם בעבודה של ליפ. זה המסע שהבטחתי לקחת אתכם, ומאחר ואני בינתיים עומד בזמנים, אני רוצה לגעת בעוד נקודה נוספת, שאני חושב שהיא מעניינת וחשובה, ורלוונטיות, ולמה אני מרשה לעצמי לראות את זה בלי לחשוש שאני סוטה מהכותרת, כי אני חושב שהיא מאוד מאוד רלוונטית לאותו מסע שמסתיים, בנו עומדים ליד חולה וצריכים להמשיך להחליט במה לטפל. וזה הנושא של איך אנחנו משלבים היום תנועק בקרב חולים, שהם רבים מהחולים שלנו, שצריכים גם לקבל טיפול אנטי-אגרגנטי. לכן אני חושב שזה אולי איזשהו כינוח, איזה דובדבן, למסע הזאת שניסיתי לקחת אתכם היום. אנחנו יודעים, ודורון, אתה מכיר את השקופית? תראה כמה שיפה לבן על כחול ולא... זו השקופית שגנבתי להרצאה שדורון נתן באיזה נסיבות, ופשוט קל מאוד לזהות עם מה שנאמר. אנחנו יודעים היום ש10% מהחולים, ואין לנו דרך אגב הנתונים, אתמול הוצגו שתי עבודות פנטסטיות לגבי atrial fibrillation ואיזה טיפול אנטי-טרומבוטי לתת במסגרת האבסטרקטים, כאשר אחת מהרצאות האלו היה מהאקסיס, וזה גם הנתונים שלנו. גם בידיים שלנו, בקרב חולים שעוברים ACS ו-או PCI, כ-7, 8 עד 10% מהחולים האלו צריכים גם טיפול נוגד קרישה, לרוב בגלל פה ביפר לרוב בגלל atrial fibrillation. וזה למעשה אנחנו עומדים די עיוורים, זה המשפט האחרון, אנחנו די עומדים עיוורים מבחינת הידע שלנו, איך אנחנו צריכים למזג את הטיפולים השונים. והבעיה היא מאחר ואנחנו יודעים שמצד אחד אין חלופה לדעת מבחינת הביטחון המקסימלי למנוע סטנט טרומבוזיס, ואנחנו יודעים עוד מימי קולומבו, אני חושב שזה היום 15-20 שנה אחורה, שירה לנו שקומדין או אנטיקואנגולנטים הם לא מספיק טובים, הם נופלים מדואל אנטיפלטלט תרפי במניעה של סטנט טרומבוזיס, ומאידך יש את אותם עבודות שירו לנו שדואל אנטיפלטלט תרפי הוא פחות טוב מקומדין או מאורל אנטיקואגולנס בכלל במניעה של סטרוק בחולים מפרפרים עם אותה מידה של דימומים, ויש את הדאגה הזאת של איך אנחנו משלבים את כל הדבר, כי לכל אחד מהם כן יש מחיר דימומי, ואז אנחנו היינו בבלגן גדול. ב-2014 מתפרסמים גיידליינס אירופאים שהמטרה שלהם היה לפועל לעשות סדר של הדברים, וזה הסדר. ממש סדר נהדר. אני לא חושב שמישהו בקהל מסוגל לזכור, to memorize, לזכור את הטבלה הזאת, אם כי אני חושב שאם יושבים עליה שתי דקות אפשר להבין את העקרונות שלה. אבל הדבר שלמעשה אני רוצה לקחת בשביל
להמשיך את הדיון פה, זה למעשה המציאות היום שבה אנחנו חיים, היא למעשה שבקרב חולים שעוברים PCI ו/או ACS וצריכים אנטיקואגולציה, בסופו של דבר, במשך חודש, שלושה חודשים או שישה חודשים, אי אפשר להתברוח מהצורך לתת לחולים טריפל תרפי במרבית המכריע של החולים, פרט לאיזשהו חולים שהם באמת בסיכון דימומי מאוד גבוה, ואז אנחנו מקריבים את הבטיחות בפני אירועים אנטי-טרומבוטי. מה שאני רוצה להפנות את תשומת לבכם, שבצד המסמך הזה יש איזשהם הנחיות כלליות, ואני חייב להגיד שאני פעם ראשונה שנקלתי בהנחיות הכלליות האלו היה שדורון נתן הרצאה בנושא באיזשהו פורום אחר, וזה מה שיסב את תשומת ליבי ללכת ולקרוא את זה. אני לא יודע כמה מכם מכירים את זה. דבר ראשון, הגיידליינס החדשים מכניסים את הנוהק. עד הגיידליינס הזה למעשה לא היה תימוכים. החל מהגיידליינס האלו יש תימוכים. נוהק יכול להינתן בדיוק כמו קומדין ואולי יותר טוב, ביחד עם טיפולים אנטי-פלייטלטס. אבל שימו לב, מה שהמסמך הזה מצווה אותנו, שברגע שאנחנו נותנים נוהק, אנחנו מצווים להשתמש, לא משנה איזה נוהק אנחנו משתמשים, אנחנו מצווים להשתמש במינון הנמוך של התרופה. אם מדובר באלקוס 2.5 מיליגרם, אם מדובר בריברוקסה ב-15 מיליגרם, ואם מדובר בדאבי גטרן פרדקסה ב-110 מיליגרם. ההד זה בגלל שאנשים כמוני לא הכירו את זה, שמישהו יכול להכניס את הכינוכים. לא. טו-בי-סי, בדיוק. אז, אוקיי, מה אנחנו עושים עם ההנחיה הזאת? אז זה לוקח אותי בחזרה לשקופית הראשונה שאיתה פתחתי, ואמרתי שאני עוד אחזור לנושא הזה. כי למעשה, למרות שלכל שלושת הנועקים יש מינונים נמוכים, אני לא ממש יודע למה זה 2.5 ולא 3.75, אני לא ממש יודע למה זה 15 ולא 20 מיליגרם, על מה שאני יודע בוודאות שקרוב לוודאי או לא קרוב לוודאי, ההחלטות לשלב את המינונים הנמוכים ששולבו בכל אחת מהעבודות, היה מבוסס על מחקרים פרמקוקינטיים. לאף אחת מהנועקים האחרים אין מחקר פרוספקטיבי שבחן כסטנדלון את המינון הנמוך אל מול קומדין, למעט מה שהזכרתי כבר מקודם בפרדקסה, ופה אני חידדתי את זה בקו אדום. למעשה, הנועק היחידי שבו אנחנו יכולים להגיד מה אנחנו באמת נותנים, שאנחנו נותנים לחולם אם מתוך אינטואיציה, אם מתוך פחד, אם מתוך נייר עמדה, או אם מתוך זה שאנחנו נותנים לחולה במקביל אנטי-פלטלט ומצווים אותה את המינון הנמוך. המקום היחידי שבו אנחנו ממש יודעים מה אנחנו עושים, כי הדברים נבחנו בצורה פרוספקטיבית רנדומלית כזרוע מול הקומדין, זה ללא הטיה של, דרך אגב, ללא הטיה של נתוני בסיס של החולה, זה למעשה עם פרדקסה. זה מבחינה איכותית ומבחינה קומותית, אם אתם שואלים את עצמנו מה אנחנו יודעים על המינונים הנמוכים האחרים, אז אנחנו יכולים לראות שאומנם ברוקט, נכון, היה 1,500 חולים, שזה המון, אבל זה עדיין לא ה-6,000 חולים שהם דאבי גטרן, שלא לדבר על הפיקסבן, שכאן למעשה אנחנו, המינון הנמוך ניתן במספר מאות חולים בלבד. הכמות הגדולה של חולים שנכללו במחקר הרילאי, שבהם הפרדקסה ניתנה במינון נמוך, אפשר לנו גם לעשות רטרוספקטיב אנליזיס, וזה המקום היחידי שמנו אנחנו יכולים להיות משהו על השילוב של נועק ביחד עם נוגדי תסיות. ובואו תראו, אז א', מה שאנחנו יודעים זה שאין ב-110, כמו גם ב-150, אבל שימו לב, בדיוק כמו בוורפרין, כאשר אנחנו נותנים את אחד האורל אנטי-קואגולנט ביחד עם נוגדי תסיות, אנחנו מעלים את הסיכוי לדימום בממוצע 1.6, אבל ללא הבדל בין הדאבי גטרן, אותו אנחנו מצווים לתת, אם החלטנו לתת דאבי גטרן, לבין קומדין. יתרה מזאת, אם פרדקסה זה הוא הנועק היחידי שבו, שוב, בזכות הזרועות הגדולות הטיפוליות, שאנחנו, יש מחקר רטרוספקטיבי שמראה לנו גם מה קורה לאפקטיביות, ועוד יותר חשוב, לסייפטי של מתן טריפל תרפי, או מתן נועק לפחות עם אנטי אגרגנט נוסף. א', מה שאנחנו יכולים לראות מניתוח רטרוספקטיבי של 150, של הזרוע של 150, מה שאנחנו יכולים לראות זה א', כאשר אנחנו משווים את האפקטיביות, את מניעת הסיסטמיק אמבוליזיישן סטרוק, או מונעים את האיסקמיק סטרוק,
כאשר ברקע אין אנטיפלטלט באפור, או בכחול, כשכן יש אנטיפלטלט, אנחנו רואים שהפיפר אינטראקשן למעשה, ברוב המקרים לא מגיע למשמעות סטטיסטית, כלומר, אנחנו שומרים על האפקטיביות, כולל על ההפחתה ומניעה של דימומים תוך מוחיים, אבל אני חושב שמה שיותר מעניין אותנו, כיוון שכפי שהראיתי לכם, ברגע שאנחנו רוצים לתת נועק, אחד הנועקים, ביחד עם אנטי-אגרגנטים, אנחנו למעשה ברמה של מסמך עמדה, גיידליינס, מצווים, לתת את זה במינון הנמוך, ובואו תראו מה שקורה פה, כאשר אנחנו משווים את היתרון הגדול של 110, על פני קומדין, שהוא הירידה במייג'ור בלידינג, מיינור בלידינג, אול בלידינג, אינדקרניאל בלידינג, כל היתרון הזה נשמר, הן כאשר ברקע היה באפור או לא היה. היה או לא היה, היה או לא היה טיפול באנטי-אגרגנטים. אז שוב, אני אומר, זו אורל אנטי-קואגולן, נועק היחידי, שבו יש לנו ממש אינפורמציה קלינית בהשוואה לקומדין, זה הנועק היחידי שיש לנו יכולת לבחון בכלל רטרואקטיבית בגלל מספר גדול של חולים שקיבלו 110, מה המשמעות של לתת את המינון המופחת אותו אנחנו מצווים לתת כשברקע יש אנטיפלטלט, ואני מגיע לכם רוצה, זה למעשה הנועק היחידי שבכלל יש לנו אינפורמציה מה קורה כשהוא ניתן ביחד עם דואל אנטיפלטלט תרפי ולא עם אחד משתי הנוגדי תסיות שאנחנו משתמשים בנוסף. מה אנחנו יודעים בנועק האחרים? אנחנו יודעים הרבה פחות. כפי שאמרתי, אנחנו לא יודעים כלום על המשמעות הקלינית של המינון הנמוך. המינון הנמוך ניתן בכמות הרבה יותר קטנה של חולים, ומה שאנחנו יודעים שגם עם הפיקסבן נעשתה אנליזה רטרוספקטיבית, שהראתה שגם פה כאשר נותנים הפיקסבן במינון הנמוך או הגבוה, אנחנו למעשה מעלים בצורה משמעותית, פה לא פי אחד, כמעט בסביבות ה-1.6, פה אפילו קצת יותר קרוב ל-2, מעלים את השיעור של הדימומים, אבל בגלל הכמות הקטנה של חולים עם מינון נמוך של 2.5 מיליגרם, 400 ומשהו חולים, והעובדה היא שהזרוע הזאת היא לא הייתה סטנדלון, אין לנו שום יכולת להגיד שום דבר חכם יותר לגבי השילוב של אלקוויס עם אנטי-אגרגנטי, ולמעשה לגבי ריברוקסבן אין לנו שום ידע מה אנחנו עושים כאשר אנחנו משלבים את זה ביחד עם אנטי-אגרגנטי. בניסיון נואש לעמוד בזמנים, אני מודה לכם על ההקשבה, אני יודע שזה לא פשוט אחרי ארוחה ובשעה כזאת של צהריים, ואני בשלב הזה, כן, בבקשה. שאלה אחת, כי אחר כך יש לנו גם פאנל ואני אשמח מאוד אם... אז תשמור את זה לפאנל, כי החשש הגדול שלי זה שאתם מאבדים את ההכרה מול העיניים, אני לא יודע על מי צריך לקפוץ לעשות החייה, מי סתם משתעמם. בשלב הזה אני רוצה לקרוא לדוקטור אהרון... תודה רבה. לא, לא, ממש, זה גם לא מה שאמרתי. כן. לא, לא, אבל אני דווקא מתחבר להתחלה שלך. נכון. נכון. אני לא רק שאני מסכים, אני לגמרי מסכים, ואני אגיד לך שאמרתי שאין לנו ידע, שיש פה בלגן גדול, ויש מסמך אירופאי שניסה לעשות סדר, אני בכל הבלגן, אבל יצא למסמך כל כך מסובך שאני קשה מאוד לעבוד איתו.